150 משכורות. מה זה 150 משכורות? ההרצאה שאני מריץ כבר איזה משהו כמו שנה וחצי. זה בעצם איזשהו מיזם חברתי שהתחלתי, זה התחיל בבית שלי, וזה התפתח להרצאות ככה מול קהל רחב. המטרה היא בעצם להנגיש את התחום הזה של דיור ומשכנתאות לכמה שיותר אנשים בארץ. אני ראיתי יותר מדי אנשים טובים אוכלים מרור, זה הפריע לי ברמה האישית, והחלטתי לעשות מעשה. הדרך, הרצאה שמנגישה את התחום. אני מנסה לקחת תחום יחסית מסובך, לפרק אותו לגורמים ולתת לכם אותו מחולק ככה שיהיה קל להבין, גם למי שאין הבנה כלכלית, מי שלא למד לפני כן. זה בסדר, ההרצאה הזאת אמורה להיות מתאימה לכולנו. האתגר זה להפיץ את הידע. אני גיליתי באופן שקצת הפתיע אותי, שלהנגיש את התחום זה לא כזה מסובך, מה שהיה מאוד מאוד קשה, ועדיין מאוד קשה, זה להפיץ את זה, זה לגרום לאנשים לשבת, להשקיע את הזמן, לשמוע וללמוד. אבל לפני שמתחילים, דיסקליימר, אני לא יועץ משכנתא, סבבה? אני לא שכיר של הבנק, אני לא יודע מה, בכיס של תשובה, אין לי קשר לאף אחד, כל המיזם הזה בא בקטע טוב, אמרו לי שאנשים אולי ירצו לתבוע אותי, בבקשה, זה ממש דו-שמות. כמה מילים על מי, מה, למה? אז אני, אור יוחנן, אני בוגר הטכניון בפקולטה להנדסת חשמל, ואני נשוי +2. מה אני כן, כאמור, מהנדס, שכיר בהייטק, תותח במשחקי הכס, אתם מוזמנים לדגום אותי ולהפסיד. מה אני לא? יועץ משכנתא, סוכן משכנתא, שכיר במשכנתא, או כל משהו שקשור לתחום הזה. אין לי משלח יד או נגיעה בתחום. בכוונה בידלתי את עצמי לחלוטין מכל התחום הזה, בשביל שיהיה ברור שאין לי פה אינטרסים. הסיבה שאני עושה את זה, זה מהסיבה שאני מאמין שמישהו צריך לעשות את זה. מפריע לי בפן האישי, אני אומר לכם, שיש לנו בור בחינוך הפיננסי, אף אחד לא מלמד אותנו את זה, אף אחד לא נותן לנו את הכלים, ואז אנחנו הולכים להחלטות גדולות שישפיעו על החיים שלנו, עיוורים, וזה לא טוב. ההרצאה הזו שווה עשרות אלפי שקלים לכל משק בית שהתכוון לגשת ללקיחת המשכנתא באופן עיוור. ולכן אני עושה את זה. לכן אני מקדיש את הזמן שלי ומעביר את זה הלאה, ולכן אני מקווה שאתם תעבירו את זה הלאה בעצמכם. אנחנו נדבר בהתחלה על סדר פעולות רצוי, על התנהלות כלכלית מאוזנת, ואז נדבר קצת על מושגים, החזר חודשי, כל מיני מסלולים, תמהילים, תהיה לנו ככה שפה משותפת, ואז נמשיך ונדבר קונקרטית מה עושים לפני, בעת ולאחר לקיחת המשכנתא. בגלל זו בהרצאה הבאה, בעצם בהרצאות האחרונות, החלטתי להוסיף פרק נוסף, שהוא אקסיומת הדיור, בעצם המשפט הזה שכולנו חייבים לרכוש דירה, או לשכור דירה זה לזרוק כסף לפח, אני הולך להיכנס בעובי הקורה, להסביר לכם למה המשפט הזה הוא לא לגמרי נכון, ובסוף נדבר על הפן החברתי, על המיזם, ועל ההשפעות שאני מקווה שיהיו, שנמשיך עם זה הלאה, שנעביר את זה הלאה לאנשים נוספים. שאלות אני מניח שאין כרגע, אז בואו נצלול על פרק הראשון.